שלום, שמי אסטרונאוט אור. מעבורת החלל, הר נוף, שוגרה בחודש יולי בשנת 2023 למשימת מחקר בחלל. אנו בתקלה טכנית במעבורת החלל שגרמה לה דרך להחזיר את המעבורת לאטמוספירה של כדור הארץ לפני שיגמר החמצן. פתרון חידות ומשימות. לכל דבר יש חשיבות. תשתקף. אבל לא, תעשית 5. רגע, אני קוראת, שנייה, אני קוראת. איפה אתה בא? אילן רמון היה במשך 16 ימים בחלל. מה זה שין? זה אחד מהם. מעבורת החלל קולומביה עם האסטרונאוט הישראלי הראשון, אילן רמון. תראו, יופי, הנה אילן רמון. מה, עשיתי אחד. לא, שבר, וואי, רגע, רונה. 240, איפה 4?